שתי נשים, דליה ורחל, נוסעות ביחד לשדה התעופה לאסוף את בעלה של דליה שחוזר מחו"ל. איך אומרים לאביון אטרירה אלור? המטוס ימריא בזמן. משיבה לה דליה: Oui, il a décollé ce matin à 6 heures. כן, הוא המריא בבוקר ב-6. Nous ne devrons pas attendre beaucoup de temps. אנחנו לא נצטרך לחכות הרבה זמן. שואלת רחל: Pourquoi est-il parti? למה הוא נסע? מסבירה לה דליה: Il a un immeuble d'appartement en Ukraine. הגידו. Un immeuble d'appartement. יש בניין דירות באוקראינה. Il s'intéresse à un immeuble d'appartement. הוא מתעניין בבניין הדירות. מתעניין. הוא אומר שזה עשוי להיות très rentable. רווחי מאוד. הקשיבו וחזרו על מה שדליה אומרת. את יודעת? חיים התקבל לבית הספר לקולנוע. איך אומרים une école de cinéma? בית ספר לקולנוע. Il a été accepté. Il s'est avéré qu'il a du talent. Il a été accepté. Il s'est avéré qu'il a du talent. הוא התקבל, אז מסתבר שיש לו כישרון. אומרת לה רחל, הוא בחור מאוד מוכשר. מוכשר. איך אומרים טלנטואה? מוכשר.